שלום לכם, ערוץ 20, אנחנו כאן מדברים עם העם, שואלים, משאל עם, לא מסוקרים, עם העם ישירות, למה הלכת עקוף? ועקיף, הנה אנחנו פה, אומר לכם, מה אנשים יצביעו כאן בתל אביב, נחלת בנימין, מה היה הלך הרוח? מה יהיה? ויהיה כאן מחשבון והכל יהיה מסודר, תקבלו את זה, אמיתי. בואו נעשה את זה עכשיו ביחד, משאל עם, מתחילים. אנחנו כאן איתכם ערוץ 20, ואנחנו עם העם, שואלים את העם, שלום, מה שלומך? בסדר גמור. שומך בישראל? פולה. פולה, מה תצביע בבחירות פולה? ביבי, בכלל, זה לא, לא לשאול אותי בכלל. אני שואל אותך, את לא צריכה לכעוס, למה ביבי? רק ביבי, כי ככה, אני מכורה לביבי. תסבירי אבל למה, אנשים הבית לא מבינים. על כל הדברים שהוא עשה בשביל המדינה שלנו, איך אפשר להשאיר אותו בצד בכלל? אז ביבי. איך אפשר? שאנשים חושבים אחרת, זה, אני מנסה לא להתעמת איתם, אבל אני אומרת להזזל, תראו את המדינה שלנו, כל בית שני יש לו איזה 4 רכבים, כל חודש אנשים טסים לחוץ לארץ, מנופים בשמיים בלי סוף. מה? מה לא טוב? אנחנו ביבי סופית. סופית, וכל הסביבה שלי זה ביבי, וכל המשפחה שלי זה ביבי. חד משמעית. חד משמעית. אפילו הנכדים שלי מתווכחים בבית ספר ואומרים להם, הם אומרים רק ביבי. אוקיי, אני מסכים, אני הבנתי אותך, לא רוצה להתווכח איתך. רק ביבי, ודרך אגב, אני מכורה לערוץ 20. תודה, תודה רבה. שמך בישראל צדיקה? אני פרידה שלום. פרידה שלום או פרידה שלום שלום? אני לא יודעת אם אני צדיקה, אבל אני בחורה טובה. אני בטוח בזה. מה נראה לך, מה תצביע בבחירות? לבנימין נתניהו. תסבירי, ולמה אנשים לא מבינים את הדבר הזה? אני אסביר לך למה, מאחר ואני לא, בוא נגיד שאני לא, אני לא פנאטית ולא חייבת דווקא אותו, אבל מאחר ואני לא מוצאת מישהו שיחליף אותו, שהוא חריזמטי כמו, שהוא עשה המון דברים למדינה, וכולם מזלזלים בזה, מפני שלאף אחד לא מציג את העמדות שלו, חוץ מלהגיד רק לא ביבי. העמדות של כל המפלגות רק להעיף את ביבי. אבל מה אתם מציעים? מה אתם אמורים לעשות אם נחליף את ביבי? על זה הם לא מדברים. וככה הם מסניעים את עצמם יותר לדעתי. זאת אומרת, זה רק עושה את שירות טוב לביבי, את אומרת. נכון, אם היו משכנעים אותי שהם הולכים לעשות כך וכך וכל מיני דברים, הייתי אולי משתכנעת, זה לא רק ביבי, יכול להיות לו מחליף גם. אבל כרגע אין לו. אוקיי, אז סגרנו ביבי בינתיים, בואו נראה מה קורה עם הגברת המקסימה פה לידי, מה שלומך? יפה מוגרבי. מוגרבי, היה פעם כזה קולנוע מוגרבי שהייתי צעיר. היה שלנו. היה שלנו, מוגרבי. תגידי לי, מה נצביע בבחירות? אני רק ביבי, אני לא מבינה כל כך בפוליטיקה, אבל אני אוהבת את ביבי. תסבירי אבל בכל זאת, למה את אוהבת אותו? כי הוא הכי טוב. מה שיש. מה שיש, ברור. אין לך שום אופציה אחרת? לא. בטוח? לא. שם, כולכם ביבי, אין פה משהו מעניין. לא, לא, אני לא ביבי. או, טוב, בוא נעבור אל ציפי. ציפי, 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 מה שלומך? שלום, בסדר. אני לא רק ביבי, אני בכלל לא רוצה את ביבי. נמאס לי ממנו, עם כל ההצגות שלו, עם כל הקוסמות שלו וכל ההתנהגות. הוא קוסם. כן, הוא קוסם. אבל די, אני עייף. אני לא אוהבת קוסמים, דרך אגב. אז מה את רוצה? מי תצביעי? אני ככה מתלבטת בין בנט. כן, ליאיר לפיד, למרות שזה שני מפלגות שונים, אבל אני מאמינה בהם יותר. אז שני קצוות, אחד שר זה באמצע, ואת אומרת זה לא? שר ככה, לא יודעת, משהו... אז או יאיר, או יאיר לפיד או בנט. או בנט, כן. בוא נצא החלטה רק לעכשיו, כי אנחנו צריכים לרשום איזושהי תוצאה, אני לא יודע מה לרשום, מה נרשום היום? היום נרשום את בנט. אז בנט לדעתך? כן. מינה? את שקד. כן, זה, כן, היא חתיכה. היא חתיכה, לא, רק בגלל שהיא חתיכה, חייבים להצביע לה. לא, היא מקסימה, את האמת, היא מקסימה. גם שרה יפה. היא שרה יפה, והחלות שלה משהו. אז בקיצור, אמרנו ימינה בנט, יש פה אחת שונה, אתם שלוש מול אחת. אתם לא רואים שאני שונה מהם? הם עזבו אותך ברגע זה, הם החיות, והם לא ילכו איתך יותר ביחד. לא צריך, אני אסתדר לבד. אוי, איזה קשיחות. ציפי, תודה רבה. בוא נראה מה... אני יודע, אני מסור לה, באמת יפה, באמת יפה. שלום, מה שלומך? מצוין. מה שמך? לימור. לימור, לא אתריע אותך, אני כבר הולך, רק תגידי, מה תסביר בבחירות? יאיר לפיד. יש לפיד. למה יש עתיד דרך שתסביר לצופים שיבינו מה מדובר? למה? כי אני רוצה חלופה שלטונית. והוא המחליף. כן, אני רוצה לתת כוח למי שיש סיכוי. ואיך את רואה, אני הולך איתך, ואיך דווקא תפס אותך דווקא הוא ולא שר או בנט או מישהו אחר? כבר הבחירות הקודמות גם רציתי, גם הצבעתי לו, אני רוצה לתת לו צ'אנס. אני רוצה לתת לו צ'אנס, אני מקווה שהוא אמצע.
אני רוצה חלופה לשלטון. אני, גם אם ביבי נתניהו טוב ועשה דברים טובים, הגיע הזמן לשנות. די, מספיק. מספיק, הגיע הזמן מזמן שהוא יפנה את המקום שלו. אבל אם לא, אנחנו צריכים לתת לו כוח, אני מקווה שהפעם זה יקרה. מספיק עם השחיתות. מנהיג צריך להיות מנהיג, לשמש דוגמה, שנסתכל עליו ונרצה להיות כמוהו. זה לא נראה לי, המטרה לא מקדשת את האמצעים. האמצעים שלו אינם קשרים בעיניי. אז לכן זה יער ולא הוא. איש שאת יכולה להסתכל עליו בעיניים. נראה לי, אני רוצה להאמין. אני לא רוצה לאבד אמונה, אני רוצה להאמין למנהיג שלי. אני רוצה לשאת עיניים למנהיג שלי. אני נושא עיניים לאשתי ואני מאמין בה, את יודעת? גם אני נושאת עיניים לבעלי ואני מאמינה בו, ואני הילדים שאני רוצה להיות מנהיגה של הילדות שלי, שהם יישאו עיניים אליי וירצו להיות כמוני. אמן, אמן. יש לנו תפקיד. אמן. יש לנו תפקיד, כשבן אדם הוא בתפקיד של הורה או מנהיג או ראש ממשלה, הוא צריך להיות בנעליים האלה. אוקיי, ולכן הוא לא מתאים לפי מה שאת אומרת. ביבי, תראה, אני לא... לפי מה שתציירת עכשיו. מספיק, עשה דברים טובים, אי אפשר, אני לא אקח, אני חושב שזה תפקיד מאוד קשה, אני לא אקח לו את מה שהוא עשה, אי אפשר, אני לא אשחיר אותו, אני לא עשה דברים טובים למען המדינה, המדינה שלנו צעדה קדימה, אבל מספיק, המטרה לא מקדשת את האמצעים, ויש שחיתות שלטונית. הבנתי. בכלל, מה שקרה בקורונה, בכלל שלא נדבר בקורונה, עם מה שהלך עם הדתיים, תסלח לי, זה בכלל עם הכוח, עם השחיתה. Okay. זה כאב גדול. טוב, בוא נגיע לזה, נגיע רק כשאת מצביעה ליאיר לפיד, וזו התוצאה הסופית, זו השורה התחתונה. זה אולי גם, זה גם מה שאני רוצה, להחליש את, את הכוחות, להחליש כוחות שאינם מתאימים. מתאימים למה? למי? מה זאת אומרת? הם חלק מהעם, מה זה מתאימים? נכון, הם חלק מהעם, אבל חלק מהעם צריך להתנהג כמו שצריך, כמו לפי החוקים. נכון? אם יש חוקים והם לא מתנהגים, אז הם צריכים להחליש אותם. לא לחזק אותם, לתת להם כוח. ויאיר יחליש את החוגים האלו? אני לא יודעת, אני רוצה לתת צ'אנס, אני רוצה להאמין, אני רוצה... בסדר, הלכנו איתך על יאיר לפיד. קדימה, תודה רבה. קדימה הפועל. ואנחנו עם? רות. אין על רות. רות, תגידי לי, מה נצביע בבחירות ביום הבוחר? האמת שאני בדילמה מאוד מאוד... לנו, את כל עם ישראל. חשבת שאני אעזור לך? לא, אני רוצה לעזור גם לך, ואת תעזרי גם לי. אוקיי. האמת שהנטייה שלי הולכת לכיוון ביבי. ליכוד. למה? למה? תסבירי. לאו דווקא ליכוד. אני לא ליכוד. תשמעי, אבל ביבי זה ליכוד, מה אני יכול לעשות? הוא לא ביש עתיד. אבל אני רוצה מנהיג חזק, מנהיג שיודע ויכול לייצג אותי בצורה שמשקפת את כל הדברים שאני זקוקה להם במדינה, אם זה ביטחון, שהוא משרה לי את זה. אני לא מצליחה למצוא מישהו אחר שנותן לי את אותה תחושה. את אותו ביטחון, מישהו שיכול לעמוד בראש מורם בכל מקום ולפתוח דלתות ולעשות תהליכים. אז אנחנו מדברים על ביבי, סופית. כן. טוב, תודה רבה. מה שלומך? מה שלומך בישראל? רויטל. רויטל, מה מצביעים ביום הבוחר? מה תצביעי? אני ביבי. תסבירי ותנמקי ותפרטי. כן, אני חושבת שהוא מנהיג חזק. אין מישהו שיכול להיות מושלם, אבל אני מרגישה ביטחון איתו. כן, יש ביטחון. יש ממש ביטחון, והוא עושה את המקסימום למדינה. הוא נלחם על העם, על העם שלנו, ואני לא חושבת שיש מישהו שיותר ראוי ממנו. אין מישהו כזה. אני לא רואה כרגע. הבנתי. טוב, אז אמרנו ביבי, ואין בכלל אופציה, וכל המשפחה איתך ככה? כולם בראש שלך? כן. כל החבורה, כל החבורה. כן. והיא קשורה אלייך, הילדה הזאת? בת כמה את? 23. ומה תצביעי? ביבי. מה שמך? נועה. למה נועה? נועה, למה, למה, נועה, למה ביבי? אוהבת אותו. למה? מה? הוא משהו מה? הוא לבוש עם ז'קט ועניבה? מה? לא, כי הוא נותן ביטחון, כי הוא יודע לדבר, כי הוא מייצג אותנו בכבוד מול העולם, וכי אין מישהו יותר, שיותר נראה לי מתאים ממנו. את שלמה עם זה? חד משמעית. קדימה פה. כל השנים. אל תלך. מה? מה? עומד פה שעה וזה, וטוב. מה שלומכם בנות? מה הגילאים? מה הגילאים? 18 אני רוצה, 18 אני רוצה מאוד. מי זה 18? כן. מה שמך? שמי תאיר. תאיר, את בת 18? אני בת 18. בוא, את נראית אפילו יותר צעירה. תגיד, מה תצביע בבחירות, תאיר? לי, אני רק ביבי. פורקווה, למה? רק ביבי, אין על ביבי. למה, תסביר, אבל לא, את צריך להסביר, צריך לנמק. כן, אין על ביבי, ביבי הוא, אין, ביבי הוא המוסק של המדינה שלנו. אז רק ביבי? רק ביבי. אוקיי, אז סגרנו סופית. טוב, בוא נראה מה. מי עוד 18 פה, את? אבל לא, בת כמה את? 18. שמך? האמת הולכת לפי מה שההורים שלי הולכים. אמרו לך, למה הם רוצים להצביע בביבי? כי הוא עושה, קודם כל נתחיל מזה שהוא ימני אומרים, והוא עושה כאילו את הכל.
הוא מולטימדיה. מה שמך? אני אוריה, אבל אין 18. אין לך 18? לא. אין לך 18? חבל, איזה חבל. יצרי, מה שלומך? אל תלכי, אל תלכי, אני לא יכול לרוץ. מה שמך? אורלי, למה מת? מה תצביעי בבחירות, אורלי? זה הכל, את יכולה להמשיך לנסוע. למירב. למירב, מיכאלי שלנו, למה? כי היא אישה. בגלל שהיא אישה, היא היחידה שיש לה מפלגה ש... בקיצור, היא אישה. היא the best. ברור. יפה. בגלל זה, את אומרת שזה הכי טוב לנו. כן. יותר טוב מכל השאר המפלגות שאת בכיוון שלהם, אני מניח? כן. כמו יש עתיד, כמו מרץ. אני אוהבת את מירב, זה עניין רגשי, הצבעה זה עניין רגשי. יש בזה משהו, יש בזה משהו. תירוצים שיתנו לך הם סתם תירוצים. מי שאוהב מישהו, אני אוהבת אותה, אוהבת את מירב. שלום, מה שלומכן? היי, בסדר, לא מה? שאלה קטנה, רק שאלה, איך את השם שלך? מה השם שלך? את מוכרת לי, מה שמך? אני מוכרת. רבקה שירה. רבקה, נו, אז נפגשנו. רבקה, תגידי לי, מה תצביעי בבחירות? ביבי. איך קוראים לך? נטע. למה ביבי? כי הוא פתח את דובאי. בגלל דובאי. ואת גם ביבי? לא, אני לא מצביעה. למה? פתק לבן. אין מה להצביע. תסבירי, מה שמך? פרי. פרי? פרי. פרי, למה ביבי? למה שהוא הביא הרבה דברים, עשה הרבה טובים. אין כמוהו. אין כמוהו, את אומרת. אין. ולא יהיה כמוהו גם. אז ביבי סגור. ביבי סגור. טוב, גמרנו. שמך, יקירי? עומרי, נעים מאוד. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? איך אתה בבחירות? אני רק ביבי. תסביר ותנמק, אנשים רוצים לדעת למה, אני רוצה לצאת את הפירוט. תראה, איך הכל פתוח היום? הכל היה סגור שנה שלמה. בזכותו, הכל פתוח, מה זאת אומרת? הכל פתוח. כן. אז בגלל זה אתה אומר שאתה מסביר לו, בגלל שהוא התנהג טוב עם הקורונה. בטח. חיסונים, חיסונים, אז מה שלום? חיסונים. אז ביבי סגור? לא. אמרת שכן. אני רציתי לשמוע מה אתה חושב. אני לא יודע, אני רק שואל שאלות, אני לא אומר לך מה אני חושב, מה אתה חושב? אני חושב שאפשר, הגיע הזמן להחליף. אז מי יחליף? שאלה טובה. נחשוב ביחד, אני אצלת את המצביע, תשמע, אני לא רוצה להסתבך איתך הרבה. אני עוד לא יודע, אני אגיד לך את האמת. הכיוון, בוא נתחבד ביחד. יאיר. יאיר לפיד, יש עתיד. אולי יאיר, אולי גדעון, אולי בנט, אני לא יודע. אבל זה שלושה דברים שונים קצת אמרת, כי יש קצת בכל זאת, זה לא אותו דבר. נכון. אז איך הכיוון, אני רוצה או סטייק, או שוקולד, או בצל, זה לא... אני אשאל אותך, האם כל אחד ייבחר לשלטון? האם יש שינוי גדול בהחלטות במדינה? אני חושב שעדיין, כן, יאיר שונה מסער ויאיר שונה מבנט. אני מכיר אותם באופן קצת אפילו יותר קרוב. יש שוני, אולי לא שוני אדיר, אבל יש שוני. אני מסכים שיש שוני, אבל האם הוא יהיה אדיר? האם הוא משהו ש... אז אם ככה גם יכול להישאר ביבי וגם זה לא יהיה לא משנה. נכון. אז לא משנה מי יזכה. קודם כל, אני חושב שאחרי כמה זמן אתה רוצה שינוי. למה? כי שינוי מוביל לעשייה. אבל אין שינוי אדיר, אתה אומר. שינוי מוביל לעשייה. בסדר, אבל אין שינוי anyway. יש שינוי. אז כן יש שינוי? לא, אני אומר בין... קודם כל, שאלות טובות. אני לא יודע לחזות העתיד. אני חושב שצריך לשנות כדי... יאיר לפיד, בוא נסגור את יאיר לפיד. נגיד. אוקיי, יאללה. אמרת, עומרי, עומרי, נכון? כן, מה אתה מצביע? אני אגיד לך, הייתי אומר לך, אבל אשתי אוסרת עליה להגיד, אז אני לא רוצה לריב איתה. איש חיטה שאתה בבית, היא הביתה, אתה לא תספר מה אתה מצביע. והבטחתי לה, שאני לא רוצה להפר את הבטחתי. כן, אבל אתה עכשיו, רגע. מה? הכיפה והכל זה... זה, יש לי גם קול, וזה קול בקוף, ויש לי גם קול בחף, ויש לי בקול מכל קול. אתה מכיר את הברכה הזאת? אברהם, אברהם ברך את הבק, בקול, בקול זה בקול מכל קול. אתה, אני אספר לך, אבל לא חשוב. אני מודה לך מעומק הלב. אני חייב להחזיר את הבחירה, לתודה רבה, פרסומות, ומיד אחרי זה חוזרים לעוד שאלות ולתוצאות סופיות ומשוקללות, ותדעו בדיוק מה האחוזים כאן בנחלת הבניינים בתל אביב. אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20 משאל עם, ואני כאן ליד? זוהר. זוהר, אתה מקסים, אתה יושב פה בשקט, ברוגע, אני קצת מקנא בך בשלווה שלך. כן, האמת שחגגתי שבוע שעבר יום הולדת. כמה וכמה? 54. אני 52, אנחנו קצת כמעט אותו גיל. ברוך השם, זה גיל טוב. גיל נהדר, אבל אתה יודע, אני חשבתי שאתה בשלווה ואתה ברוגע, כי כבר אתה יודע מה אתה הולך להצביע בבחירות. אני יודע. בגלל זה, אתה רואה, אני ראיתי אותך מרחוק, יושב ככה בשלווה, הוא כבר החליט. מה החלטת? ביבי. אז תסביר ותנמק ותפרט. אני חושב שאנשים לא מבינים את המהות היהודית במדינה שלנו, בארץ שלנו. כמה חשיבות יש לנו שאנחנו יושבים כאן בשלווה, בלי שאף אחד יציק לנו. ועל כל הערך היהודי, עברנו היסטוריה
שהשם ירחם מה עברנו, ואנחנו צריכים להרגיש ביטחון כאן. אני טוב לי. אני יודע שיש הרבה שלא, אבל אני ממש טוב לי. ממש ממש אבל. מה אתה עושה? במה אתה עובד? אני עבדתי בעיצוב אירועים. נכון שהשנה האחרונה היא לא משהו. הלכתי לעבוד בחנות רהיטים כמוכר. אני אוהב ליצור דברים. ווואלה, ברוך השם, הכל טוב. אני גר גם במושב דתי, אני לא גר כאן. ואני יודע שיש כאלה שירימו גבה, כי הרבה חושבים שאני רואה תל אביבי טיפוסי, אבל טוב לי. טוב לך. כן. טוב, אז אנחנו מדברים עכשיו על ביבי סופית. ברור. טוב, גמרנו, עוזר. תודה רבה לך מעומק הלב. מה שמך? עוזי. עוזי, רק תגיד מה אתה מצביע ואני משחרר אותך. זה שהביא לי את החיסון, אם אני צריך להגיד לו תודה, אז אני מצביע לו. הוא אומר שלא, הוא אומר שלא ביבי. זה היום. לא ביבי. אני שואל אותך, ביבי, אני עוד לא, אני פה שואל את השאלות, לא אתה. מה אתה אומר, ביבי? כן, צריך להגיד תודה. סגור, ביבי. כן, נראה לי שכן. תודה, תודה רבה לך מעומק. אתה יכול להסביר לי רק למה בגלל התודה אתה מסביר לו? קודם כל, בגלל התודה ובגלל כל העשייה שלו. אתה רואה את האלטרנטיבות. אמרת את שלך, לא צריך לפרט, לא צריך לפרט. תודה רבה. שלום לכם, איך חיכיתי לכם כל היום, מה שלומך? בסדר. שמך בי, רק שמך. לא, אני לא מעוניינת. מה שמך? מיכל. מיכל, מה תצביעי בבחירות? או מרץ. או? או מרב מיכאלי. אז בואו נחליט עכשיו שיהיה לנו תשובה סופית, ואז אני משחרר אותך. מרב או מרב? לא תהיה תשובה סופית עד יום לפני. היום, אם זה יצחה את זה היום, לא ביום, מה זה עושה? היום מרב מיכאלי, בגלל שלמרץ אין סיכוי. אז מרב היום. היי מרב. עבודה. תודה, זה הכל, זה הכל. היא טובה בעינייך, היא עושה את העבודה טוב? תראה, יש לה את מה שאין לאף אחד אחר שזה יושרה. הבעיה היא שיושרה זה לא דבר, זה תנאי הכרחי ולא תנאי מספיק. אבל... יש לה עוד כמה כישרונות. רגע, רגע. הבעיה היא שלאף אחד אחר, לטעמי, אין יושרה. אז... אין ברירה. בדיוק. סגרנו עם מרב. להיום. להיום, נכון. יפה מאוד, גמרנו, לא מתווכחים. קדימה. שלום לכם בנות, מה שלומכן? שלום. מה שמך? לטיסיה. לטיסיה, מה תצביעי בבחירות? עוד לא יודעת. מה שמך? סוניה. סוניה, לא? פר פרנסה, פר פרנסה? אוי, אוי. Je m'appelle Odette, comment tu t'appelles? סוניה. סוניה, comment tu t'appelles? Enchanté, enchanté. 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 תגידי לי, qu'est-ce vous dire le... Bibi, Bibi. Élection Bibi? Pourquoi? Pourquoi Bibi? Pourquoi? Où domme les Brad Pitt? Les Brad Pitt? Ken, Bishvili. Parce qu'il y a Brad Pitt? Ken. Ve ou Chacham, ma? Chacham. Intelligent, intelligent. Expérience, expérience. Vraiment très intelligent. Bégal Chissounim. Alors, Bibi, on... Bégal Chissounim. Mata... Je ne peux pas dire, je ne peux pas dire. Alors, Bibi? Pourquoi non? Ashmech, ma? Laetitia. Laetitia, et Sonia. Sonia, et Laetitia, Bibi, pas mal. Bibi, à la rèche. Merci beaucoup. Merci, Ashon. Extraordinaire. Merci beaucoup, comme ils font. Ah, bon, bon, il est. Bon, il est aussi, il est aussi. Bon, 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 bon. Ma chimcha? Israël. ישראל, ישראל, מה תצביע בבחירות ישראל? לפיד. למה לפיד? כי הוא להריב את השלטון הזה שיש לו במדינה הזאת. אז לפיד סופית? כן. מה הוא עושה? אוקיי, 100%, תודה רבה לך, כל הכבוד. אני לא מגש, אני לא מהחברים פה, אתה יודע. אין לי מה זה. שלום חברים, שלום, אני כבר משחרר אתכם, רק שאלה, מה שמך? עוז. עוז, רק תגיד לי מה תצביע בבחירות, ביום הבוחר, מה תצביע? ביבי. למה ביבי? פורקווה ביבי? למה, יש לך מישהו אחר? יותר טוב. לי אין כלום, אני שואל את השאלות, מה יש לי? אין לי כלום. רק ביבי, מנהיג, הביא את המדינה להישגים, כלכלה פה בין הטובות בעולם, לא רואה שיש מישהו אלטרנטיבה אחרת. ביבי. רק ביבי. יפה. איך קוראים לך? מורן. מורן, מה תצביע בבחירות? לשס. מה? שס. שס? למה שס? אני דוגלת בדרך שלהם. דרך תורה. אבל למה? זה יש גם יהדות התורה. אני, אבל מיהדות המזרח. אז שס. כאילו דרעי. אריה דרעי. הרב עובדיה, הרב עובדיה. גמרנו, הרב עובדיה סגור. אז ש"ס אמרנו. טוב, גמרנו, סגור, נהדר. מה שמך? עדי, נהנה מאוד. רק תגידי לי מה תצביעי בבחירות ואני אעזוב אותך. האמת? אני לא יודעת. גם אני לא, אז בוא נחשוב ביחד. לא יודעת. כיוון, תני לי כיוון. מי לא בטוח, ואז נעשה בדרך האלימינציה. בטוח לא ביבי. אז אוקיי, זה מוריד גם בטח את סמוטריץ'. נכון. אז מה נשאר לנו? גם לא בנט. אז מה נשאר לנו? נשאר כאילו לפיד. לפיד? הזמן שאלה, אבל... או לפיד או מי? עבודה? אולי עבודה. עבודה או לפיד?
תחריר אותה, היא לא רוצה שר, אתה רוצה לדחוף לשר, שר, היא לא רוצה שר, היא רוצה לפיד או עבודה, קחי שר, היא לא רוצה. אולי, מה, עוד פעם עבודה? די. אז לפיד. אז לפיד, אימא לי, לפיד, כזה קל, זהו? את רואה, עברנו את זה מאוד מהר, איתך זה היה קל. כל כך קל. יש עתיד. יש עתיד. יש עתיד, אולי יהיה לנו עתיד. אז לפיד סגור. לא סגור. לפחות להיום. להיום זה סגור. טוב, מה שיהיה עוד שבועיים, מלא גדול. הצלם רוצה שר, הלם רוצה שר, הוא רוצה שתשאיר, תגיד לי שר, אבל היא לא תגיד סתם מה שהיא לא רוצה להצביע, אתה יודע, זה לא יעזור. תודה רבה לך מעומק הלב. אנחנו נחזור עוד כמה שניות אחרי המעברון עם תוצאות סופיות ומשוקללות, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, אנחנו עם הצעות הסופיות והמשוקללות כאן בנחלת בנימין בתל אביב, עם משאל עם מדויק ואמיתי של העם, לא של אף אחד אחר. והנה התוצאות, נתחיל מן הגדול אל הקטן, הראשון, המפלגה הגדולה, היא, כמו תמיד, ליכוד ביבי נתניהו עם 56% כאן בתל אביב. אחריו יש עתיד ללפיד עם 15%. אחריו, ימינה של בנט עם 7%. אחריו, העבודה של מרב מיכאלי, 7%. ש"ס עם 4%. ו-11% עדיין לא החליטו. קולות צפים, קולות לבנים, פתקים לבנים, מה שתחליטו, הכל מתאים. אז בואו רק נלך למה שקיים באמת. ביבי 56%, יש עתיד של לפיד 15%, בנט ימינה 7%, מרב מיכאלי העבודה 7%, ש"ס 4%, וכמו שאתם רואים, עדיין 11% פתקים לבנים. זה אומר שכרגע, לפי מה שקורה כאן בתל אביב, הרוב הולך עדיין לגוש של כן ביבי, ואם זה היה כאן היום, קורה ממש עכשיו, היה ראש הממשלה מובהק, אבל מחר נהיה עם שאלות חדשות, שבוע הבא, עם עוד משאל עם, עם עוד אנשים, ואולי הדברים ישתנו, לכו תדעו, משאל עם חדש, כל יום 5:30, ערוץ 20, להתראות.